מתכתב עם חברים, שולח אס-אמסים, ממלא אותם בטקסט, מכור למכשיר, לא עוזב אותו לרגע. תמצאו אותי איתו מחובר לכל שקל, לא אכפת מהחשבון שאבא ישלם, הוא בקשר לקרינה, אני לא מרגיש אשם. צרכנות נכונה, צרכנות נבונה, להשתמש בפרק בדרך הנכונה. היי, רגע, עצור חבר, הקרינה מסוכנת, אתה תיזהר. שעות עם הפלאפון מסוכן ממש, קרינה סלולרית זה לא דבר חדש. עם חשבון מנופח אפשר להסתדר, מסלול נכון יעזור להתגבר. תחשוב פעמיים לפני כל שיחה, תחסוך בכסף של אבא שלך.